שלום, ברוכים הבאים בהרצאה נוספת בסמינר למתרגמים שלנו. עכשיו ירצה בשבילנו פרופסור רפי וייכרט, בנושא תרגום שירה, בדגש על שירים של אווה ליבסקה, שאותם רפי תרגם לאחרונה. תודה רבה רפי קודם כל ש... שהסכמת להיות איתנו. בתקופה הלא פשוטה הזאת, ומקווים שתיתן לנו קצת נחמה, יחד עם השירה והתרגום. טוב, בשמחה ובאהבה, דוברי צהריים טובים. מאחר שמקליטים את השיחה, אז צריך להשתדל לא להגיד שטויות, אז אני אנסה במשך השעה ומשהו הקרובות. אני יודע שאתם עייפים בוודאי, כי... היו עוד הרצאות לפניי ותהיה מרים אחריי, אז אני אנסה לעשות את זה נגיש ומובן. אם תהיינה שאלות, אני כמובן אשמח גם להשיב עליהן. אני אומר כך, אני מקדיש הרבה שנים מחיי, יותר משלושים, לתרגום שירה, בעיקר שירה, למרות שתרגמתי גם פרוזה. התרגומים הידועים ביותר הם כמובן התרגומים של ויסוואבה שמבורסקה, שאני אומר עליהם כמה דברים. שאיתם התחלתי למיטב זיכרוני כסטודנט צעיר ב-1989. תרגמתי את רוב שיריה לעברית, ראו אור ספרים ומבחרים, וגם אירחנו אותה פה בארץ בשנת 2004. וכמובן תרגמתי עשרות רבות של משוררים אחרים, מהדורות שלפני שימבורסקה, ואווה ליפסקה היא המשוררת ה... חולניה, כך בעיניי לפחות, המשמעותית ביותר אחרי שם שמבורסקה, וכיוון שהיא נולדה באותה עיר, בקרקוב ב-1945, וגם הייתה מיודדת עם ויסוארה שמבורסקה, אז מתוקף היחסים הללו ומתוקף שירתה המצוינת, אז גם המשכתי לתרגם אותה. תרגמתי שלושה מבחרים משיריה עד היום, יותר מ-250 שירים באופן כללי, ובקרוב יצא לאור בעריכתה של מרים היקרה, ספר חדש של ליפסקה, שהיא נתנה לי אותו רק לפני שנה, שנקרא וריאציות גלדברג, כמו וריאציות גולדברג, אבל וריאציות גלדברג זה ספר של שירים בפרוזה, ואנחנו נדבר קצת גם על הסוגה הזאת של שירה בפרוזה. אבל הייתי רוצה ברשותכם להתחיל באיזו הבחנה שמאוד חשובה לי, כשאני ניגש לתרגם שירה, על שני סוגים מאוד מאוד שונים של שירים שמתנהגים אחרת מבחינת המבנה שלהם והקומפוזיציה שלהם והמוסיקליות שלהם וזה דווקא רציתי להדגים משני שירים של שמבורסקה שאולי אחד מהם או אולי שניהם מוכרים לכם אז אני ברשותכם מעלה את המצגת ואנחנו תכף נראה את השירים הללו אני הולך למעלה בהתחלת המצגת עוד רגע עוד רגע עוד רגע לא זה, לא, זה לא זה, עוד שנייה, נעשה עוד פעם share screen. Yeah. Uh, נראה. אני משדר אגב מהבית, יכולות להיות כל מיני הפרעות, אבל אני בעיקר עושה את זה משום שלפעמים אני נזקק לעזרה טכנית של זוגתי. Uh, אני מנסה לעלות למעלה להתחלה. כבר אנחנו הולכים לעמוד השער, הנה, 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 זהו. Uh, כן. השיר הראשון נקרא נייקטוז'ה לוביום פואזיה, ואני חושב שהשיר הזה מדגים את הצד של השירה האמירתית, לא פעם הקטלוגית אצל שימבורסקה, המאוד מדויקת, שלא משתמשת ברוב הטכניקות השיריות הידועות, חוץ ממה שאנחנו קוראים הנאפורה, שאתם תראו תכף בבית השני, ואני אקרא אותו, זה שיר קצר. נייקטוז'ה לוביום פואזיה. Niektórzy, czyli nie wszyscy. Nawet nie większość wszystkich, ale mniejszość. Nie licząc szkół, gdzie się musi, i samych poetów, będzie tych osób chyba dwie na tysiąc. Lubią, ale lubi się także rosół z makaronem, lubi się komplementy i kolor niebieski, lubi się stary szalik, lubi się stawiać na swoim. ‫לובישהו גווסקץ' פסא. ‫פואזיה, תלקוצותו טקגו פואזיה. ‫ניאדנא כפיינה עוד פוביץ', ‫נאטופיתניה יושפדוה. ‫אייניווים, אייניווים, ‫אייץ'מאמשטגו יגזבויאני פורנצ'ה. ‫הסוף הזה כמובן הפך להיות כבר ‫בשירה שלנו בעברית, ‫אחת מהשורות הארס פואטיות ‫החזקות ביותר בישראל, ‫מאוד מצוטטת, כן? אני תרגמתי את זה, אני נאחזת, אינני יודעת ואינני יודעת, ונאחזת בזה כמעקה גואל. אז המעקה גואל, הצירוף הזה, שהשירה היא מעקה שאתה אוחז בו כדי לא להישמט לתהום, והוא גואל אותך, גואל את נפשך, גואל את חייך, גואל את יצירתך, זה הפך להיות ממש ככה צירוף שאנשים משתמשים בו, וכמובן שכר מאוד גדול למתרגם. מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים שיר מאוד פשוט מבחינה לשונית, הרעיון הוא כמובן רעיון, כן, מאוד חביב, על נחיצותה של השירה בחיינו, על הכרחיותה של השירה בחיינו, היא לא יותר ממרק עוף, היא לא יותר מצעיף, אבל היא גם לא פחות. ואני תמיד אומר בבדיחות הדעת, תנסו לעבור חורף בלי מרק עוף. תנסו לעבור חורף שאתם יוצאים החוצה בלי צעיף, אי אפשר. אז שמבורסקה אומרת, גם אי אפשר לעבור את החיים, כן, בלי שירה. עכשיו בעברית כמובן לא תרגמתי אחדים מחבבים שירה, כי אצלנו אוהבים שירה. לוביאץ' קוחאץ', אז ניקטוז'ה קוחאיום פואזיה, תרגמתי אחדים אוהבים שירה. הדבר היחיד ששמבורסקה באמת מפעילה כאן זה קטלוג, היא מפרקת את הניקטוז'ה לוביום פואזיה, אתם רואים, לניקטוז'ה בראש הבית הראשון, לוביום בראש הבית השני, ופואזיה בראש הבית השלישי. והיא משתמשת במה שאנחנו קוראים בשירה אנפורה, כן, ההתחלה של השורה עם וריאציה, לובישאו איקס, לובישאו איגרק, לובישאו אה, לובישאו ב, כן, זה, זה נקרא אנפורה. עכשיו, זה שיר שיחסית אין בו מלכודות רבות, יחסית הוא קל לתרגום, הבעיה היחידה למתרגמים הוא כמובן שהוא צריך להיות מדויק. Uh, אני מקרין לכם אותו כאן בתרגומי לעברית, התרגום הזה uh, יצא בספר uh, שנקרא קוניה ציפוצ'ונטק בעברית סוף והתחלה uh, ב-1996, ממש חודשים ספורים לפני שהיא זכתה בפרס הנובל לספרות, וכיוון ששמעתי מקודם גם שיחה על הצד של התשלומים uh, עבור תרגום, אז אני אוסיף כאן שהחוזה שחתמתי עליו היה חוזה מאוד מאוד גרוע, משום ששמבורסקה הייתה משוררת פולניה והיא ידועה למתי מעט, אבל ברגע שהיא קיבלה חודשים אחדים אחרי כן את הנובל, אז פתאום כולם החלו בישראל לרכוש את הספרים שלה, שעד אז נמכרו בעשרות ומאז נמכרו בעשרות אלפים. אז זה ככה לפעמים הולך ה... יצר המציצנות של אנשים, כן, מי קיבל את הנובל, והאם יש ספרים שלו וכולי. השיר הזה בעברית הולך כך, אחדים אוהבים שירה. אחדים, זאת אומרת שלא כולם. יכולתי לתרגם אגב כלומר לא כולם, כן? זאת אומרת שלא כולם. אפילו לא הרוב, אלא המיעוט. בלי להביא בחשבון את בתי הספר ששם מוכרחים ואת המשוררים עצמם, אנשים אלה הם שניים לאלף. אוהבים, אך אפשר לאהוב גם רק אופי מטריות, אוהבים גם מחמאות וצבע תכלת, אוהבים צעיף ישן, אוהבים לעמוד על שלהם, אוהבים ללטף כלב. שירה, אבל מה זאת בעצם שירה? לא אחת ניתנה לכך תשובה רעועה, ואני אינני יודעת, ואינני יודעת, ונאחזת בזה כבמעקה גואל. כמובן ששמבורסקה כמשוררת גדולה בוודאי יודעת מה זאת שירה, בוודאי קראה את רוב ההגדרות של השירה שמשוררים אוהבים לעסוק בהן מהעולם הקדום ביוון ועד לימינו, אבל אנחנו באמת תמיד שואלים את עצמנו, מהי השירה, מהי שירת אמת, במה שירה עוזרת לאנשים, במה שירה עוזרת לאלה שכותבים אותה, האם הקהל זקוק לה, והשאלה הזאת, כן, ראייה שיש שניים לאלף שאוהבים אותה, כן? זה תלוי באיזו מדינה ותלוי באיזו תקופה. אני חושב שבישראל עכשיו, בימים אלה, זה פחות משניים לאלף, אבל תמיד כמוציא לאור אני מקווה שיש יותר, ושמבורסקי היא באמת המשוררת הכי אהובה בארץ, בתרגום לפחות. עכשיו אני רוצה, ברשותכם, להמשיך לשיר הבא, והשיר הבא הוא שיר שמפעיל את כל האפרטורה של השירה. זאת אומרת, אם בשיר הזה המטרה של המתרגם היא לתרגם בדיוק וללכת עקב בצד הגודל ולהיות מאוד חסכוני, אתם רואים שהמשפטים קצרים, מתומצתים, מדויקים, בשיר <שיר> הבא שכתוב בחרוז ובמשקל, שימבורסקה מראה את כל היכולות שלה הפנומנליות. היא לא כותבת שירה חופשית כי היא לא יודעת לחרוז ולשקול, היא כותבת שירה חופשית כשהיא זקוקה לה, וכותבת שירה בחרוז ובמשקל כשהיא צריכה. סליחה על הנושא הקשה, אבל uh, כפי שנאמר בפתיחת הדברים, אנחנו באמת בתקופה קשה. Uh, זה שיר ששמבורסקה כתבה בעקבות המלחמה, המלחמה ההיא. Uh, הוא ראה אור בספר ב-1957, שנקרא הקריאה לית"י. ואני רק אקרא לכם אותו גם בפולנית וגם בעברית, כדי שתשמעו את האקוסטיקה. בשיר "אחדים אוהבים שירה", האקוסטיקה היא אקוסטיקה מדויקת ומינימליסטית. וכאן, תקשיבו לשיר הזה, הוא נקרא "ישצ'ה", ואז אנחנו עוברים לאבליבסקה. ישצ'ה. Imię Natan bije pięścią ściany, imię Izak śpiewał błąkany, imię Sara wody woła dla imienia Aaron, które umiera z pragnienia. Nie skacz biegu imię Dawida, tyś jest imię skazujące na klęskę. Nie dawane nikomu, bez domu, donoszenia w tym kraju zbyt ciężkie. Syn niech imię słowiańskie ma, bo tu liczą włosy na głowie. Bo tu dzielą dobro od zła, wedle imion i kroju powiek. Nie skacz w biegu, syn będzie lech. Nie skacz w biegu, jeszcze nie pora. Nie skacz, noc się rozlega jak śmiech i przedrzeźnia ku ustukanie na torach. Chmura z ludzi nad krajem szła. Z dużej chmury mały deszcz, jedna łza. Mały deszcz, jedna łza, suchy czas. Tory wiodą w czarny las. Tak to tak stuka koło, las bez Tak to tak lasem jedzie transport wołań. Tak to tak obudzona w nocy słyszę. Tak to tak łomotanie ciszy w ciszę. Ashira zeka muwan, matrych, suk szone lahalotinsel metargeem. Suk szonesel ozen, suk szonesel jad. Suk szonesel migdasz beto hahasa tabone. זה כמובן שיר שצריך מאוד מאוד לדייק את המוסיקליות שלו, זה שיר שעוסק בחיים ומוות, חיים ומוות של עם, חיים ומוות של אנשים פרטיים, חיים ומוות של דמויות התנ״ך המיתולוגיות. אני אקרא לכם את הגרסה שלי, זאת הגרסה כמדומני ה-28 לשיר. זאת אומרת, עד שהעזתי לפרסם אותה בידיעות אחרונות באחד מימי השואה, זה עבר 28 טיוטות. אני מקווה שזה עכשיו יושב בתוך העברית, אבל תמיד, אתם יודעים, אפשר עוד ללטש וללטש, והמתרגם אף פעם לא מסיים את עבודתו, הוא נפרד ממני באיזשהו שלב, כמו המשורר, אגב. כן? וכשאני קורא את השירים הללו בעיתון, אני לפעמים חוזר לשולחן העבודה, כן? ולפעמים מישהו כותב איזו הערה או שואל איזו שאלה, ואני חושב על זה, ואז אני שוב משנה ושוב משנה. אז זה שיר שראו בספר שלהי המאה ב-1998. ביקרונות חתומים, בארץ שמות נושאים. לאן זה כך ככיסאו, האם אי פעם יצאו? אל תשאלו, לא אגיד, לא יודעת. השם נתן הולם בדופן קרון, השם יצחק מזמר בשיגעון. השם שרה למים משווע למען השם אהרון שבצמא גווע. אל תקפוץ בנסיעה השם דוד. אתה שם מובס שנידון להפסיד. לא ניתן לאיש קשה מנשוא. שם בלי בית בארץ זו. תנו שם סלאבי לבנים, כי כאן מונים על הראש שערות, כי כאן בין טוב לרע מבחינים, לפי צורת עפעף ולפי שמות. אל תקפוץ בנסיעה הבן ל... סליחה, אל תקפוץ בנסיעה הבן יקרא לך. אל תקפוץ בנסיעה, עוד לא עת, אל תקפוץ, הלילה משתרר, כי צחוק ומגחך לכל שקשוק גלגלי הרכבת. ענן מפני אדם, מעל הארץ שט. מענן גדול, דמעה אחת, גשם קט. דמעה אחת, גשם קט, עונת שכיחה, המסילה ליער שחור מוליכה. כך, כן, כך הגלגל משקשק, יער ללא קרחות. כך כן כך ביער נוסע טרנספורט צרחות, כך כן כך ארע בלילה אני שומעת, כך כן כך דממה בדממה פוגעת. עכשיו תראו, אני אמרתי שהשיר הזה מפעיל את כל האפרטורה של השירה, יש לכם כאן למשל את האנפורה שפגשנו בשיר הקודם, אל תקפוץ בנסיעה, אל תקפוץ בנסיעה, אל תקפוץ, אבל כמובן שהקושי המרכזי בשיר הזה היה בסוף. לתת את הכל שקשוק גלגלי הרכבת, זאת אומרת, לתת את מה שאנחנו קוראים אונומטופיה, את הצליל בשיר שהמילים מחכות צליל במציאות, שקשוק גלגלי הרכבת. בפולנית טק טו טק, בעברית עשיתי כך כן כך, כך כן כך. זה שתי השפות נתנו לי את זה, זה לא בהכרח עובד תמיד. יש שירים שאתה צריך להמציא המצאה מאוד גדולה כדי לתת את הצליל, צליל של רוח, צליל של מים, צליל כלשהו בעולם, כן? כדי להעביר אותו משפה לשפה. אני תמיד נוהג לומר שהציפורים בפולין מצייצות אחרת מהציפורים בישראל. הן גם בדרך כלל לא אותן ציפורים. עכשיו תשימו לב שמה שיש כאן, הקונץ בשיר הזה, התחבולה הספרותית, שאין כאן מטאפוריקה. כשהיא אומרת שענן מבני אדם מעל הארץ שט, לא מדובר במטאפורה, מדובר בעשן מבני אדם ששט מעל הארץ. זאת אומרת, בצד המטאפורה היא מצטמצמת, אבל בצד של חרוז, בצד של משקל, בצד של uh, משחקי מילים מסוגים שונים, כדי להעביר את המציאות הזאת, את השיגעון הזה, היא נוקטת בכולם. אני לא על אתכם, העברית נתנה לי כאן, כן, את למען השם למשל, כן, כי בעצם הייתי צריך לתרגם, השם שרה למים משווע בשביל שמו של אהרון, אבל ברגע שראיתי בשביל שמו, אמרתי למען השם, אמרתי, אוקיי, זה רוכב בתוך השפה הזאת, כן, של העם הזה שמובל אל מותו, ועוד ועוד, למשל, כן, העניין של בן בלי בית, וכאן תרגמתי שם בלי בית, משום שלא רק שהיהודים, לא מצאו את הבית וגירשו אותם מהבית הזה, אלא גם רוצים להכחיד את השמות שלהם, כן? לאבד את השמות שלהם, למחוק אותם מן ההיסטוריה. אז זה שיר מאוד גדול של שימבורסקה שנכתב ופורסם בפולין בשנים אחרות, רחוקות, והיה לה אומץ גדול לפרסם אותו, והייתה לי גאווה גדולה לעבוד עליו ולתרגם אותו. אני רוצה ברשותכם לעבור לשירים של הווה ליבסקה, אני אומר משהו, רגע אני אסגור, כדי שלא תתרכזו בזה. אני רוצה לומר משהו על התרגום של אווה ליפסקה. עם שמבורסקה היה לי קשר בהתכתבות, וכמובן היה לי קשר כשהגיעה ארצה, ואחרי מותה הייתי קשור למשרד שממונה על הזכויות שלה, אבל את שמבורסקה לא שאלתי שאלות בנושא תרגום. Uh, לא שאלתי אותה שאלות בכלל, זאת אומרת, הרגשתי שאני אחד מחמישים מתרגמיה לשפות שונות, ו... משוררת גדולה, ואישה נדירה, ולכן השיחות שלנו כשהיא הייתה בארץ היו שיחות uh, uh, על כל דבר זולת ספרות. Uh, אווה ליבסקי היא מקרה אחר, זאת אומרת, היא כמובן uh, מדור יותר צעיר, היא יותר נגישה, היא הייתה כמה וכמה פעמים בארץ. Uh, אני מתכתב איתה כמה פעמים בשנה, היא דורשת בשלום משפחתי, אנחנו uh, בקשר כזה שאני בהחלט יכול לשאול אותה uh, דברים שונים, והיא אגב הרשתה uh, לי לתרגם את שיריה, uh, אין בינינו חוזים, uh, היא סומכת עליי, אין uh, בינינו עניינים כספיים, תשלומיים, כל מיני דברים כאלה שמעיקים לא פעם על העשייה הספרותית, העניינים הם רגשיים ורוחניים בלבד. אני אומר משהו לגבי uh, השירה של ליפסקה באופן כללי, משום שליפסקה uh, פרסמה עד היום uh, עשרות רבות של ספרי שירה, ויש כל מיני אבות ליפסקות. יש אבה הליפסקה של 1967 לתוך שנות ה-70, זה ליפסקה אחת. Uh, ויש ליפסקה של שנות ה-80 וה-90 עד שנת 2000, זה ליפסקה אחרת. ויש ליפסקה של המילניום הזה. מה שאני רוצה לומר שמדובר במשוררת מאוד מתגוונת, מאוד משתנה, אקספרימנטלית, שכל ספר שלה מצריך סוג אחר של הקשבה, סוג אחר של תחכום לשוני, באמת כאילו מדובר במשוררת שונה. הספר האחרון שלה שיצא עוד כה בתרגומי לעברית הוא גברת שוברט היקרה, דרוגה פני שוברט. שזה מחזור שירים שמשתרע על פני חמישה ספרי שירה של ליפסקה. בכל אחד מן הספרים הללו היא נתנה משהו מהמכתבים הללו שגבר כותב לאישה. זה גבר שכותב לאישה שכנראה היה ביניהם איזה קשר, והקשר הזה נשמר. אנחנו לא מקבלים את הצד של האישה, אנחנו מקבלים רק את הצד של הגבר שכל פעם פונה אליה וכותב לה מכתב שירי. Uh, המכתבים הללו עוסקים כמעט בכל דבר שאתם יכולים להעלות על דעתכם, שירה, זמן, היסטוריה, uh, אומנות, uh, פוליטיקה, עוולות אנושיות, זאת אומרת, באמת כל נושא. Uh, אני שאלתי אותה באחת ההתקדמויות שלנו, האם מדובר תמיד באותו גבר? והיא בחיוך ענתה שמהרגע שהיא בנתה את המודוס הזה של הגבר שכותב לאישה, היא לא הייתה צריכה אותו. זאת אומרת, זה כמו איזה סוג של קולב שקיים. אם אתם רוצים, כן, יש לכם בשירה הפולנית כמובן את מר קוגיטו, המפורסם שזביגניאב הרברט כותב, אבל הטכניקה הזאת שמישהו פונה לדמות, היא טכניקה מאוד רבת השראה, יש לנו את מיסטר בונס מר עצמות אצל ג'ון ברימן, יש לנו את אדם פולו אצל משה בן שאול שלנו, זו טכניקה מאוד טובה ובאמת מאפשרת לכתוב הרבה מאוד שירים. מה היה הקושי בספר הזה ומה הקושי עם אווה ליפסקה בכלל? אני יכול לומר כך, אני, אני אשתמש ברשותכם בדמות של אימא שלי שאוהבת מאוד מאוד שירה וקראה שירה במשך כל חייה וגם מתרגשת משירה פולנית יותר מכל שירה אחרת בעולם, כי זה, זה בכל זאת שפת השפה שלה. אימא שלי מבינה את שם בורסקה וזה מדבר אליה, וברגע שאני קורא לשיר של ליפסקה מתחילים קשיים. זאת אומרת, הקשיים נובעים משני טעמים. אחד, מזה שבשמבורסקה יש הומניזם ואופטימיות מאוד גדולה, ואצל ליפסקה אני לא בטוח. בגלל חוויות שהיא עברה, אני חושב שהשירה הזאת יותר עוסקת במחלה, מחלתה של פולין, מחלת הגוף, מחלתה של הציוויליזציה של אירופה, וזאת שירה די מרה. וזאת גם שירה שמשתמשת באבסורד, ומשתמשת בסוריאליסט, ומשתמשת בכל מיני המצאות לשוניות, שקצת מקשות על הקורא, אבל גם מאתגרות את התפיסה וגם מרעננות את השפה. זאת אומרת שאתה קורא שיר של ליפסקה, אתה כל הזמן צריך להיות קשוב. כי אתה כל הזמן מרגיש שבאיזשהו שלב אתה מאבד איך היא קפצה מקיסר זה לקיסר אחר, ממטאפורה כזאת למטאפורה אחרת, ו... אתה צריך ללכת עם זה, כן, ולייצר סוג כזה של עברית שמצד אחד הקפיצות תתקיימנה, מצד שני גם הקורא יבין מה שמדברים אליו. לפעמים צריך להשתמש בהערה. אני רק אומר שגם שימבורסקה וגם ליפסקה הן לא נותנות הערות בשביל הקורא ההדיות, כן? אין שם אנציקלופדיה של הערות ששימבורסקה יש לה שיר ארוך על קרבות בהיסטוריה. אז היא מניחה שכל מי שסיים, כן, את היגלונית, או כל אוניברסיטה טובה אחרת, או אפילו תיכון בפולין, יודע את ההיסטוריה, כן, גם של פולין וגם של אומות העולם. כשאני פה צריך להעביר את הדברים לעברית, וכיוון שלימדתי 25 שנים בתיכון, ואני יודע מה לומדים בתיכון גם בספרות וגם בהיסטוריה, אז אני לפעמים נותן הערה, ולפעמים אפילו נותן הרבה הערות, כדי שהקורא יוכל דרכן ללמוד. ובמקרה של ליפסקה אני מצטמצם, אבל גם יש כמה שירים עם הערות. אני ארשה לעצמי להחזיר את המצגת, וכאן ביקשתי מרים היקרה קצת לקרוא, כדי שתשמעו את השירים בפולנית טובה משלי. אז אנחנו הולכים לכאן, לשיר הזה, בוהטר פוביישצ'י, וזה מהשירים הללו. אתם רואים כאן, אני אומר רק, שאתם רואים כאן דוגמה לשיר בפרוזה, השירים הללו לפעמים מופיעים כך, ולפעמים הם מיושרים בלוק לימין ולשמאל, זאת אומרת, יש לכם עמוד שבו יש חמש, שש, שמונה, עשר שורות uh, במשהו שנראה כמו פרוזה. מדוע זה לא פרוזה, או מדוע זו פרוזה שירית, ככה זה נקרא? Uh, משום שכמובן יש פה מטאפוריקה, ויש פה מקצבים, ויש פה טכניקות שיריות של חזרות, כן? זאת אומרת, לשון פועלת באופן אינטנסיבי, אבל יש גם דיבור. הדגם הוא כאמור דגם של מכתבים, אתם רואים בהתחלה, דרוגה פני שוברט, וכל המכתבים מתחילים כך. תדעו איזה סיכון לוקחת משוררת שמתחילה עשרות רבות של שירים בדרוגה פני שוברט, נכון? המכשלה יכולה להיות שזה כבר מנדנד, שזה מתחיל לשעמם, עוד מכתב ועוד מכתב. זאת אומרת, התוכן של המכתב צריך להיות מספיק מעניין כדי שהפנייה הזאת תמשוך אותנו לקרוא את כל ההתקדפות. אז בבקשה מרים ותודה לך. Bohater powieści. Droga pani Schubert, bohater mojej powieści dźwiga kufer. W kufrze ma matkę, siostry, rodzinę, wojnę, śmierć. Nie jestem w stanie mu pomóc. Wlecze ten kufer przez 250 stron. Opada z sił i kiedy wreszcie wychodzi z powieści, zostaje ze wszystkiego okradziony. Traci matkę, siostry, rodzinę, wojnę, śmierć. Na forum internetowym piszą, że dobrze mu tak. Może jest Żydem albo Karłem. Świadkowie twierdzą, że będą milczeć na ten temat. To da. A nie teraz, Hamad, wiem, że jest w tym roku. W tym Avirata, ason, że albo w z. רצ'י, מתקה, שוס, רוג'יני, וויינר, שמירג' תראו, קטלוג עושה בדרך כלל השטחה, נכון? זה כמו רשימה למכולת, אני שואל את זוגתי מה לקנות, ואז היא אומרת, תביא את זה ואת זה ואת זה, נכון? <אז> כשאני עושה את הרשימה, אז אין הבדל אם אני מביא, אני יודע מה, גבינה צהובה וחלב וכל הזירו, נכון? <אז> כולם עומדים על אותו uh, מישור, uh, ואת כולם אני צריך להביא. Uh, אבל תשימו לב שקטלוג, של אסון, של קטלוג של אה, אובדן, אה, זה לא אותו דבר טראצ'י מאטקר, רוג'ינר, שוסטרר, ווינר, שמירצ'. אלה דברים שונים. עכשיו, יש כאן סדר. כמובן, הטרגדיה הגדולה זה אובדן האם, ואחרי זה האחות, ואחרי זה המשפחה המורחבת, אתם רואים, וזה זה מתרחב מתרחב עד שהוא בעצם מאבד את כל העולם. כולל אובדן החיים וכולל אובדן המוות. אז זה דבר אחד שרציתי להפנות את תשומת לבכם. דבר שני, שבו אה, אני חושב ‫אווה ליפסקה הלכה צעד ‫אחרי אה, אה, מורתה הגדולה שמבורסקה, זה השימוש באבזרים מהעולם המודרני. אני קורא לזה יער החפצים המודרניים. זאת אומרת, ליפסקה חיה בתקופה שהיא יכולה להכניס לשירה מטוסים וטלפונים. ומחשבים, ואינטרנט, ואריקסון בייבי, ואת כל הדברים הללו, כן, ומיילים כמובן, את כל הדברים הללו היא משעבדת לנושאים מאוד גדולים וחשובים. הנושא של קשר בין אנשים, הנושא של ניכור בעידן המודרני, הניסיונות לתקשר, אבל היא חיה כבר בעידן הפייסבוק, וזאת שירה אחרת לגמרי, לא רק מבחינת השימוש בחומרים, אלא גם מבחינת התצורות הלשוניות, משום שאנחנו עכשיו נמצאים בזום. התקשורת בינינו בזום מוגבלת. אני רואה רק את הפנים שלכם, ולפעמים אני אפילו לא רואה את הפנים כי אתם שמים איזה מסך, ואני רואה את השמות שלכם. זאת אומרת, יש בינינו תקשורת, אבל בתקשורת הזאת יש הרבה פגימות. היא חלקית, היא קטועה. לפעמים גם, אני יודע שכשיש ירידה במתח החשמל, כן, אז כשמרים קוראת, פתאום אני, אצלי פה, שומע רק 90 או 85 אחוז מזה. עכשיו, זו תופעה שליבסקה צריכה לגלם אותה גם בתחביר. לכן השורות שלה לא בהכרח מלאות ושלמות, לכן יש קפיצה בין רעיונות, יש קפיצה בין תמונות, יש קפיצה בין קולות, יש איזה פוליפוניה לפעמים, כן? עכשיו נכון, גם שבורסקה כתבה, כן, ויש הבבל, שיר מפורסם על מגדל בבל, שבו יש כל מיני קולות נשמעים ולא ברור מי מדבר שם למי, כן, והקולות גם לא מבינים אחד את השני, כי זה היה הגורל של האנושות, שנבללו הלשונות במגדל בבל. אבל אצל ליפסקה, כן, התופעות האלה הן תופעות אינהרנטיות, משום שהיא כבר חיה בעולם הזה. הייתי רוצה לומר שהתמזל מזלה של שמבורסקה לחיות בתקופה אחרת, אבל כמובן שקצת קשה לי, כי היא בגרה בתקופה... לתוך הכיבוש הנאצי, וחלק ניכר משנותיה עבר תחת הכיבוש הקומוניסטי. אז זה לא שהתמזל מזלה לחיות באיזה עולם, כן, מיינזיוויאנה או פשטיוויאנה או משהו. אבל בכל זאת, אני מרגיש שאצלה התקשורת בין אנשים, היחס בין אנשים, לא בין אויבים, שיש ידידות, ויש אהבה, ויש הדדיות, יש משהו הומני. ליפסקאם מאוד עוסקת בדה-הומניזציה. לא רק שאנשים עושים לאנשים, אלא שהתקשורת עושה לנו, שהעידן המודרני עושה לנו, שיש איזו השפעה של משהו שמפורר אותנו, של משהו שמדכא אותנו. וזה כבר לא כיבוש קומוניסטי וזה כבר לא כיבוש נאצי, זה הכיבוש של הטכנולוגיה ושל החברות ושל הבנקים, וכל הצד הזה. אז אני אקרא לכם את, ה, את השיר הזה. שהקדשתי את התרגום לדוקטור דורותה בורדה פישר, היקרה מהאוניברסיטה שלי, שאגב יחד מרים, דורותה ואני אירחנו את ליבסקה בזום, בפסטיבל השירה הבינלאומי, שמקום לשירה ערכו אותו ומאוד נהנינו לראות אותה מדירתה ולשמוע אותה קוראת משיריה. תמיד מאוד מעניין לשמוע משורר קורא, אני אומר גם שרצוי שמתרגם משמע משורר קורא בקולו. זה בית ספר מצוין, משום ששירה, כמו שזה נשמע בעברית, זה לא פואזיה, זה שירה, כלומר, שרים אותה, היא קשורה בנשימה, היא קשורה באופן שבו יוצא הכל מגופו של הכותב, באורך הנשימה, היכן עוצרים, היכן מתחילים, כן? וכמובן, את שמבורסקה שמעתי רק כשהיא הייתה פה בארץ, אבל לפני כן שמעתי הקלטות שלה. יש הרבה מאוד דברים בתוספת דיסקים. גם של שמבורסקה וגם של ליפסקה, ואני תמיד אוהב להקשיב למשוררים. אני כמובן מקשיב למשוררים עוד מוולט וויטמן, אגב, בין הראשונים שהיו הקלטות, תחשבו, הוא עומד ב-1892, יש הקלטה של וויטמן בקולו, וכמובן T.S.L. היא עוד... כל המשוררים הגדולים, כן? כשאני מתרגם אותם, אני ודאי שומע שוב ושוב ושוב. אני רוצה לשמוע איך השיר הזה נשמע, כן? איך היא קוראת אותו, איפה היא עוצרת, מה היא מדגישה? כי תמיד כשקוראים, יש הדגשות במקומות שעל הדף יש שוויון, על הדף השורות זורמות להם, פתאום משורר מדגיש איזה מילה, עוצר, לפעמים אגב חוזר עליה פעמיים. אז זה הגיבור ברומן, גברת שוברט היקרה. הגיבור ברומן שלי גורר תיבה. בתיבה, אימו, אחיותיו, המשפחה, המלחמה, המוות. איני יכול לעזור לו. הוא גורר את התיבה על פני 250 עמודים. כוחותיו קלים, וכשהוא יוצא סוף סוף מהרומן, הכל נשדד ממנו. הוא מאבד את אמו, אחיותיו, המשפחה, המלחמה, המוות. בפורום באינטרנט כותבים שמגיע לו, אולי הוא יהודי או גמד. העדים טוענים שבעניין זה הם עתידים לשתוק. אולי היה צריך לתאם, ‫הם עתידים לשתוק, הם עתידים להחריש. אני אומר רק, תראו, כל מילה, כל מילה ממש היא מלכודת. כן, אני תרגמתי גורר תיבה, כי היא תיבת פנדורה כאן, הרומן כתיבת פנדורה, החיים כתיבת פנדורה. אפשר היה לתרגם ארגז, לפעמים אנחנו מחזיקים ניירות בארגזים, לפעמים אנחנו מחזיקים ניירות במזוודות, כמובן שהמילים הן שונות. אבל מה שיש כאן, שוב, יש כאן שיר ארס פואטי, ואני בכוונה הבאתי אותו, כי תראו כמה הוא שונה מניאקטוז'ה לוביון. פואזיה. שניהם שירים ארס פרואטיים. השיר ההוא מדבר על תקווה. אני לא יודעת מה זאת שירה, אבל שירה מבחינתי זה מעקה גואל. השירה היא גאולה. השירה נותנת לי טעם לחיים. כאן הגיבור הזה, כן, גורר בתיבה, שהיא כמו ארון מתים אגב, התיבה הזאת שהוא גורר אחריו, את, את כל עולמו. אמו, אחיותיו, משפחה, מלחמה, מוות. אין שום דבר חוץ מזה. ו... האדון הזה שכותב, אגב קוראים לו שמטרלינג, הגבר הזה שכותב לגברת שוברט, שני שמות כאלה גרמניים, הוא אומר, אני לא יכול לעזור לו. הוא חי ברומן, הוא גורר את התיבה שלו על פני 250 עמודים. זאת אומרת, הסופר, או מישהו מבחוץ, לא יכול לשנות את גורלה של הדמות בתוך הרומן, כן? ולאט לאט הוא מתעייף, ואחרי זה הוא נתקל במוות. ואז אנחנו יוצאים בכלל מתוך רומן, ומתוך תיבה, ומתוך גיבור, אנחנו יוצאים לפורום באינטרנט, שכבר מתכתבים עליו, תשימו לב למעבר הזה, זה מעבר מאוד מעניין. יש כבר טוקבקים על הגיבור הזה, ויש כבר התכתבויות. זאת אומרת, זה עוד שלב. יש סופר, אחר כך יש רומן שהסופר יצר, אחר כך יש את מר שמטרלינג שקורא את הרומן הזה. כן, ולא יכול להתערב בו יותר, ולא יכול להגיב, ואז יש אנשים שהרומן הזה עלה לרשת נאמר, כן, בפורום, והם מתווכחים. וכמובן עם ההומור הזה שהוא לא הומור מבחינתנו, כן, שמגיע לו גורל כזה כי הוא יהודי או גמד, כלומר, שני סוגים של דפורמציה, כן, פיזית, נפשית וכולי. ואז תשימו לב למשפט החשוב שבו היא מסיימת, כי זה מאוד מאפיין את אבל ליבסקר, העדים טוענים שבעניין זה הם עתידים לשתות. העניין של השתיקה הוא מאוד מהותי אצלה. יש לה שיר שבו אנשים טסים במטוס ומישהו מסתכל במישהו והיא אומרת כל אחד חשוד, ואז מפחדים לדבר עם החשוד. זאת תולדה של הרבה מאוד שנים של שלטון קומוניסטי ושל חרדה קיומית עמוקה. מוטב לך לא להיות עד לדברים, ואם אתה עד לדברים מוטב לך לשתוק. אל תכעיס את הרשויות. אל תעורר חשד, אל תפנה את תשומת לב אליך. עכשיו, זה בסך הכל התכתבות בין גבר לאישה. תשימו לב שהגבר שכותב לגברת שוברט, הדבר האחרון שהוא רוצה למצוא חן בעיניה, כן? הוא לא רוצה למצוא חן בעיניה. אדם שרוצה למצוא, גבר שרוצה למצוא חן בעיני אישה לא כותב לה על מוות, על גיבור ברומן שהוא חסר אונים, על אנשים ברשת שחושבים שהוא יהודי הוא גמד ולכן מגיע לו הגורל האכזרי הזה, נכון? זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר, שההתכתבות הזאת, שהבסיס שלה היה אולי איזה רומן ביניהם, כן, יש שירים מאוד יפים, שמתי לו על שפת הים, והוא מזכיר לה אנקדוטות. עכשיו הוא התכתבות מאוד רצינית בין שני אנשים שיש ביניהם קשר רב שנים, ויכולים להגיד אחד לשני הכל. זה הפייסבוק האמיתי. לא ההתכתבויות לכאורה, או הצילומים לכאורה, כמו בוואטסאפ, כן, או תמונות משפחתיות. זה שאתה יכול ליצור אינטימיות עם אדם מסוים ולומר לו את כל הדברים הכואבים והחשובים. כן? וכל ההתכתבות היא כזאת, אני בחרתי נדמה לי 37 שירים מתוך החטיבה המאוד גדולה הזאת, שכאמור משתרעת על פני שנים של כתיבה, יותר מ-15 שנות כתיבה ועל פני חמישה ספרים של לב הליבסקר. אגב, זה לא דבר כל כך, אני אומר, נפוץ בספרות, שמישהו... לוקח את הדגם ומפזר אותו על פני ספרים. בדרך כלל מרכזים אותו בספר אחד, לא מפזרים אותו שוב ושוב. זאת אומרת, זה חשוב לאווה העניין הזה, לחזור ולהשתמש ומעוד זווית, כמו קליידוסקופ, מעוד זווית ועוד זווית, כן, לתקוף את הסוגיה הזאת. אם יש לכם שאלות כאן, אני מוכן לענות, כי תכף נמשיך עם עוד כמה שירים של אוה ליפס. אני הכנתי המון, אבל אני, אני מודע נקרא עוד שלושה-ארבעה, כי בשתי שפות וכולי. אבל תראו, אם מרים אתם תשוחחו, אז גם איתי אתם יכולים לשאול משהו ולשוחח. אני אשמח לענות לכם. יכולות להיות שאלות מכל סוג שהוא למתרגם. אגב, מתרגם שעושה את זה 35 שנה, והמוטיבציה, בניגוד למתרגמים שמתרגמים פרוזה ו, וגם משלמים להם, אמנם לא שכר ראוי, אבל משהו לפי גיליונות דפוס, למתרגמי שירה בדרך כלל לא משלמים, לפחות לא אצלנו. יש כל מיני קרנות ויש כל מיני ניסיונות, אבל אני אף פעם לא התעניינתי בצד הזה. אני תמיד עשיתי את זה מאהבת השירה. אהבתי את טובים, תרגמתי את טובים. אהבתי את רוז'ביץ', תרגמתי את רוז'ביץ'. בדרך כלל שילמתי לזכויות יוצרים, למשרדים שונים בפולין, אבל אף פעם לא ביקשתי, וזה זה לא צד שמעניין אותי, אני לא יודע לנהל אותו, אני מתקשה עם חוזים, זה מדכא את רוחי האמת, אני רואה חוזה, אני עכשיו, מי שעזרה לי להשיג זכויות בפולין, אבל זה, זה התכתבויות שבאמת אני מעדיף פשוט לשבת ולתרגם. אני אומר עוד משהו לגבי תרגום, תראו, יש שני סוגים של מתרגמים בגדול. אני למדתי את כל הקורסים לתרגום באוניברסיטת תל אביב, אצל טובי המתרגמים משפות שונות וטובי המרצים. כשאני מתיישב לתרגום, אני משכיח מעצמי בכוח את כל הקורסים. אני פשוט מפעיל את האינטואיציות. אני נושם את השיר, אני מקשיב לשיר, אני קורא אותו בקול, אני כמעט זוכר אותו על פה לפני שאני מתרגם אותו, ואז אני מנסה. יש לי יתרון גדול אחד, יש לי הרבה מאוד חברים שהם משוררים, חלקם מתרגמים, חלקם משוררים שאינם מתרגמים, אבל כולם אנשי ספר, עשרות רבות, מהם חבריי הקרובים ביותר. וכשאני נותן להם תרגום של שיר מפולנית, אני לא מחפש את המחמאות. אני בדרך כלל שואל אותם מה לא עובד. מה לא עובד? תסמנו לי את המקומות כן, שמשהו בעברית צורם לכם, או שמשהו לא מובן לכם, או שמשהו נראה לכם מסובך, פתלתול, משובש, כן, חיגר, כל מיני תארים כאלה שאנחנו מדברים עליהם בינינו בחיוך. וכשהם מסמנים את המקום, אני חוזר לראות במקום, ואז אני רואה האם רוז'ביץ' רצה באמת צירוף מוקשה, האם הוא רצה צירוף מחוספס, האם זה בכוונה במקום מסוים מכוער, או מגומגם, או יומיומי, או סלנגי, כן? ואז אני כמובן הולך ומתקן. אני גם עושה דבר נוסף, אני בודק תרגומים משפות שונות שאני יודע אני תמיד לומד ממתרגמים, אני לומד דברים, פתרונות מצוינים ממתרגמים לשפות שונות, ואני גם לומד איפה הם פישלו. אני, למשל, תרגומים של ליפסקה, היא תורגמה בהרחבה גם לאנגלית וגם לגרמנית, והתרגומים הללו נגישים לי, וקראתי ולמדתי מהם. לא פעם אני מתלבט בין שני פתרונות, ופתאום המתרגם מספק לי איזה דרך מחשבה שלא חשבתי עליו, אז אני אומר, רגע, פתרון שלישי. וכמובן, לאחרונה שסיימתי לתרגם את לופול סטאב, והפקדתי את זה בידי מרים, ושמחתי מאוד שהיא קרא 24 שירים, בחלקם קצרים ובחלקם יותר מסובכים, והיא הערה לי הערות, והיו בינינו שיחות, ואת רוב הערותיה קיבלתי. היו דברים שלא ראיתי, והיו דברים שראיתי, אבל היא הציעה דרך פתרון שלא חשבתי עליה, ואין פה עניינים של אגו. הדבר הזה, השיר צריך להיות הכי טוב בעברית. ואם חברי רוני סומק למשל אומר, תשמע, פה אני לא מבין, אני הולך ואני מקבל רעיון ממנו איך לפתור, כן, או אמינה דבדיקמן חברי, עליו השלום, אחד הגדולים במתרגמנו, ואחרים, אז אין קופי קופירייט קטן על הזכויות, כן? אתם לא תראו איפה השורה שקיבלתי את הרעיון, כן, ממירי פז או ממרים או ממישהו אחר. לפעמים אפשר להודות בפתח דבר. אבל מתרגם שלא מוכן לקבל הערות עריכה, מתרגם קולגה או מעורך, כן? הוא עושה טעות, משום שנותנים לו מתנה, כן? ואת המתנות האלה אני לוקח באמת בחפץ לב. אוקיי, אה, כיוון שמשתמשים לאחרונה אצלנו במטאפורה הזאת, ואני די לחכימה ברמיזה, כמו שאומרים, אז החלטתי שבכל זאת תשמעו את השיר של ליפסקה על הדמות ההיסטורית הזאת. ממש לה, היום קראתי איפשהו, אני לא זוכר, כן, קם בארבע לפנות בוקר, שמישהו התייחס לזה, כן, ופנה למישהו, האם גם אתה, נהרון, אז הנה, בבקשה. לא שומעים, אתה חמירה? ‫התלמיות... התלמיות... ‫נרון, דרוג התאני שוברט, ‫ניו ג'ירים גווסוס פוייבו ברז'ני, ‫אייד נקשי סטאוו. Kolacja z Neronem w hotelu Hasler w Rzymie. Czy dalej o mnie plotkują? Ale Lucius, mówił. Mają teraz inne problemy. Dolar jest umierający. Jemy pory z oliwą. Dokoła nas skręcą się sukienki głóci. Masz dzisiaj koncert, mówił, grasz na lutni, czytasz wiersze. W okolicy śmierci zawsze panuje nieznośny żart. אלקטרון, אם יש את הפמיינטה. תודה. אז כאן אתם רואים עוד מקרה, העיון או הדיון או השיר הוא על דמות היסטורית, בעצם יש פה שתי דמויות היסטוריות, אבל תשימו לב שבשיר ממוצע של ליפסקה אתם יכולים לבצע את קפיצת הדרך הזאת מתקופתו של נרון, לתקופה של שמלות של גוצ'י, ולתקופה של מחשבים, ולתקופה של דולרים. זאת אומרת, אין, אין שום בעיה. עכשיו, אין פה היגיון. מי שמחפש איזה היגיון היסטורי שעקב בצד אגודל, היא תתקדם במשך מאות השנים, לא. יש כל מיני קפיצות. איך הדברים מסתדרים, אנחנו יכולים לדבר על אינטרפרטציה, כן, שעוסקת בפיזור. אגב, אני מוכרח לומר, סליחה על ההערות האלה והדיגרסיות, אבל... אני, אני משתעשע איתכם קצת, שמבחינת האנשים מסוימים, בסדר, נאמר כך, דור מסוים, נרון הוא דמות שלא קיימת אצלו בעולם, וגוצ'י כן. זאת אומרת, אני תמיד חושב לעצמי, מה היה קורה אם משורר היה כותב, או משוררת כותב שיר, והיה מעמיד את גיבור הנעורים ואהוב ליבה של אימי, השחקן גרגורי פק. מה זה אומר לקורא היום, באמריקה, באנגליה, בגרמניה, בפולין, בישראל, במקום כלשהו, נכון? הייתה לנו תחושה שהדמויות האלה של הקולנוע הן דמויות נצחיות, ממש כמו אכילס ואגמנון והקטור. אבל, מסתבר שכל תקופה וגיבוריה, תקופה מסוימת, כן, אפילו ג'יימס דין, אני פעם נכנסתי לכיתה בתיכון והיה פוסטר של ג'יימס דין, וזה היה מאוד משונה, אמרתי, מי תלה את הפוסטר? אף אחד לא הודה באשמה, וג'יימס דין זה בכלל לא גיבור שלהם, זה גיבור של אימא שלהם או של סבתא שלהם כבר, כן? עכשיו, ליפסקה בדיוק עובדת על הדבר הזה, זאת אומרת, היא מערבבת והיא מערבלת. יש פה... רפרנסים של תודעה מכל מיני תקופות, מכל מיני מקומות, ההיסטורי והכלכלי והתקשורתי והלשוני והמיתולוגי, כן. עכשיו, אני מבין, שוב, אני חוזר לאימא שלי, שאני קורא לה את השירים הללו, וגם שואל אותה לפעמים שאלות בתרגום, אני מבין למה זה קשה לה. זה לא שהיא לא אוהבת, היא מאוד אוהבת את אווה, ובאמת נוצרה ידידות ביניהם, אבל זה קשה לה להבין את הקפיצות הללו. זאת אומרת, אם נרון, אז תנו את הכבוד לנרון, עשר שורות על נרון ועל תקופתו. מה הכנסתם לנו? גוצ'י ובנקים וכל מיני, כן, דברים כאלה. זה לא, זה כאילו לא קשור. אבל זה קשור משום שליפסקר רוצה להגיד לנו משהו על החברה המודרנית, ועל הידע שלה ועל חוסר הידע שלה, וגם ליצור, דיברתי על הקטלוג. יש פה קטלוג. פתאום גוצ'י ונרון זה באותו, על אותו שולחן מונח, ועל אותו דף מונח. איך זה מסתדר? אז תראו את זה בעברית, כן, רגע, למה זה הלך מפה, נרון, עוד אחד, הנה. פה אני נתתי כמובן אה, הערות, כי תשימו לב שגם בקיסרי רומא אין פה סדר. לוקיוס חי בין 130 ל-169, כן? שלט משנת אלף, אה, אה, סליחה, 161 עד למותו, ונרון קיסר התאבד בגיל 39, בגיל 30 בשנת 68. אז יכולים לדבר, כן, כל מיני דמויות מכל מיני תקופות, כן? למשל, יכול לדבר גילגמש עם הרקולס, הם שני מיתוסים שונים ושתי תקופות שונות בהיסטוריה, למה לא? הרי שירה מאפשרת את הכל, נכון? אז היא גם מאפשרת את זה. גברת שוברט היקרה, לא העברתי את רשות הדיבור לדמיוני. תשימו לב אגב שהרבה מהשירים עוסקים בדיבור. בדיבור, ברשות דיבור, בשתיקה, בעדים, בתגובות, בתגובות על תגובות, בהתנצחויות, כן? זאת אומרת, יש דיבור על דיבור, זה סוג מסוים של ארס פואטיקה כזאת, של העידן שלנו, של תקופה שמלאה רעש, כן? אם תפתחו, אחרי שאנחנו נסיים את יום העיון הזה, כן? טלוויזיה בכל ערוץ בארץ, ותנסו להבין משהו שמישהו בפאנל של שישה או שמונה אנשים מדבר, מה התופעה? אחד נכנס לדברי השני, אחד עולה על דברי השני, אחד מוחק את השני, אני לא מדבר על אלימות, אני מדבר על חוסר הקשבה. גם... לא ברור שום דבר בסוף, יש מילים. מישהו אמר סינואר, מישהו אמר ביבי, מישהו אמר משהו אחר, נכון? מילים מהבהבות, אף רעיון לא בא לסופו, אף תזה, כן, יש תזה, אז אין הדגמה, יש הדגמה, אז אין, אין רעיון מאחורי זה וכולי. אז מישהו צריך לתת את זה בשירה, וזה מאוד קשה. את ה... פוליפוניה, את הדיסהרמוניה, את הקקופוניה, כן? השיר צריך להיות גם יפה ואסתטי. אני מאוד אוהב את השמלות של גוצ'י כאן. אגב, בכל העניינים האלה שקשורים למודרניות ולפורומים באינטרנט וזה, אני תמיד נועץ באשתי. כי אני באמת לא יודע איך קוראים לזה, אין לי פייסבוק, אני אדם נטול פייסבוק, וכמו שאמר פעם נתן זך שבא לערב שירה, הבאתי איתי את ספרי ואת פניי, ואני אקרא לכם שירים, כן? פייסבוק. אז אני גם לא מומחה גדול ולא יודע מה ההבדלים בין גוצ'י לאחרים, אבל אני יודע שיש כזה דבר. גברת שוברט היקרה, לא העברתי את רשות הדיבור לדמיוני, ובכל זאת זה קרה. ארוחת ערב עם נרון במלון הסלר ברומא. האם עדיין מרכלים עלי? אבל לוקיוס, אני אומר, יש להם עכשיו בעיות אחרות. הדולר גוסס, אנחנו אוכלים קרשה בשמן. מסביבנו מסתחררות שמלות של גוצ'י. יש לך היום קונצרט, אני אומר. אתה מנגן על קטרוס, קורא שירים. בקרבת המוות תמיד שורר חום בלתי נסבל. אבל מי זוכר? מי זוכר? כן? תשימו לב שהדמות הזאת של נרון שמנגן בעוד רומא בוערת, כן? שזה אסון עצום של עריץ ושל שליט, כן? פתאום יש צרות אחרות, כן, הדולר גוסס, הבורסה נופלת, כן, שמלות של גוצ'י, יש סחורה, אין סחורה, פתאום הכל, כן, גמישתה סלט. זה באמת תערובת של כל מיני דברים. אבל בסופו של דבר, מה ליפסקה אומרת? היא אומרת שהעידן המודרני טשטש כל סוג של היררכיה. זאת אומרת, מה ש... כן, יום אסוני הוא יום ששוני, כתב המשורר. מה שנעים, ומה שקשה, ומה שטרגי, הכל כאילו על אותה רמפה, נכון? זה כמו שאומרים לנו בפרסומות, ובמעבר חד, נכון? לרגע הרי היינו אם שכולה, ובמעבר חד מראיינים איזה זמר על הלהיט האחרון שלו, ובמעבר חד נצא להפסקה של 30 שניות פרסומת. אז היא מנסה לבנות מבנה שנותן את העולם הזה, את העולם הזה שהוא עולם באמת... של איזה אכזריות ואיזה אלימות, כן, שכל הזמן קיימת, שאמצעי התקשורת מטשטשים היררכיות, ומטשטשים מה, מה מרגיש אדם, ומה צריך להרגיש אדם, ומה מוסרי ומה איננו מוסרי, כן? זה שירה עם שאלות אתיות מאוד מאוד גדולות, רק היא ניגשת אחרת מאשר ניגשו שימבורסקה ומיווש והרברט ורוז'ביץ, שוב, כל דור, כן, ומשורריו. אגב, היא מאוד מאוד שונה מאדם זגייבסקי. שנולד באותה שנה, 1948 בלבוב, אבל אדם זגייבסקי יצא מהשירים של מיואש ושל הרברט, זה שני המשוררים הגדולים שהשפיעו עליו. ויש בו אלמנטים של קלאסיקה, והוא משורר של שלמות יחסית, והיא משוררת של פירוק. זה דקונסטרוקציה של השפה ודקונסטרוקציה של התודעה. בואו נראה שיר כזה, אני רוצה לומר משהו על ה... פוליטיות בשירים שלה, זה שיר יחסית מוקדם, זה שירים שנכתבו בתגובה למצב בפולין הקומוניסטית ולהגירה של אנשים שניסו לברוח מארצם ולייצר לעצמם ביוגרפיה אלטרנטיבית מעבר לגבולותיה של פולין או מעבר לגבולות הגוש המזרחי. תראו איך היא עושה את זה במטאפורה באמת מאוד יפה של חיים תת-ימיים. בבקשה מירייה. נבג'גח Morze połyska, skrzypce, obłoki i wyspy, Magielana i, i statki, kufry matki i dzieci, kapitanów kolczyki, buty, guziki i pętelki, rozpacze i lęki, widelce, fotografie rodzinne, krzyki i powietrze. A na brzegach czekają całymi latami bliscy, w strojach skrojonych żałobnie, z kwiatami. I do płynnego grobu rzucają kamienie, a do kamieni są przypięte listy. Tamci, co w głębi morza przyszli już do siebie, budują szybko pocztę, odbierają listy czasopisma, tomiki poetów jeszcze żywych, ograniczają etaty i zwalniają ludzi. Ludzie odpływają i wybierają miejsca pod uprawę nowych państw. Przezroczystych i nieprzemakalnych przyjmują ciągle nowe okręty i statki, kapitanów guziki, powietrze i dzieci, rozpacze i widelce, kufry i kolczyki. Przypływ ludzi wpływowych mile jest widziany, a na brzegach czekają całymi latami bliscy. אני הייתי רוצה לשאול אתכם את השאלה, אבל אני לא אשאל אותה כי אני משער שהתשובה היא די צפויה. כמה מאיתנו היו אומרים שהשירים הקודמים שקראנו והשיר הזה נכתבו על ידי אותה משוררת? אני חושב שרובנו לא. אני מהי אחרת, המבנה הוא אחר. Uh, העניין הוא אחר, אני אומר לכאורה, כי זו אותה משוררת עם אותו עמוד שדרה, uh, עם אותה אמונה בשירה ובכוחה של המילה, ובאמת אבל ליבסקה פרסמה מאות רבות של שירים. אבל יש כאן כדרות אבל זאת כדרות של תקופה אחרת. הסוגיה הפוליטית עוברת בדרך אחרת. ולכן אני אומר, השירים שסללו לאוה ליבסקי את הדרך לתוך השירה הפולנית, אותם שירים של שנות ה-60 המאוחרות ושל שנות ה-70, הם שירים מאוד מאוד רציניים. הם שירים מאוד מאוד קודרים, כן? אם יש בהם הומור, אז זה הומור של גרדומים, והוא לעיתים נדירות מובא כמו שהוא מובא בשירה המאוחרת. השירה המאוחרת היא גם יותר משוחררת. אני יכול לומר גם שירה של משוררת שהתקבלה. שהפכה להיות משוררת אהובה, שהפכה להיות משוררת שבאמת קוראים אותה, והיא כבר בלב ליבו של הקנון. אבל כמובן שהשירים המוקדמים זה משוררת מאוד צעירה, אגב, היא הייתה בת 22 כשיצא ספר שיריה הראשון, שסוללת את דרכה. אגב, מאוד היה לה קשה בעיניי, מבחוץ אני אומר את זה, עם משוררים מסביבה. תראו, יש רוז'ביץ' ויש שימבורסקה ויש מיוש' ויש הרבט ויש עוד משוררים מאוד מאוד גדולים, כמובן הדור הקודם. איך את מוצאת את הדרך שלך להביע את מה שאת רוצה ולסלול את הקול האישי שלך, כן? אז אני אקרא לכם את ה... כמובן שיש פה גם קטלוג, ראינו שהטכניקה המפורסמת, כן, של שימבורסקה היא קטלוג, וגם הטכניקה של ליפסקה, כן, היא קטלוג. אבל כאן המטאפורה היא שאנשים שבורחים מה... ארץ שלהם, מהחוף שלהם, כן, הם מנסים לחיות במקום אחר. ואולי הייתם מזהים את זה כי אתם רואים שיש פה מגלן, איי מגלן, כן? אז אתם רואים שהמעברים שה, בין הטריטוריה שלה לבין טריטוריה אחרת רחוקה ובין מה שעל יבשה למה שעל ים, כן? זה, זה כבר, היא התחילה לגשש את הכיוון הזה שיותר מאוחר היא פיתחה אותו באופן מאוד ייחודי. אז היא אומרת כך, הים בולע כינורות, עננים, ואת איי מגלן, וספינות, תיבות, אמהות וילדים, זה קצת מזכיר עם התיבות, לכן הבאתי את התיבה ההיא של גיבור הרומן, כן? רבי חובלים, מגלים, נעליים, כפתורים ולולאות, ייאוש ופחדים, מזלגות, תצלומים משפחתיים, וזעקות ואוויר. ועל החופים מחכים במשך שנים הקרובים, בבגדי אבלות, עם פרחים, ומשליכים אבנים אל קבר המים. זה יוצא מן הכלל, זה שורות כאלה שבאמת צריך להדגיש אותן בזהב, משליכים אבנים אל קבר המים. ולאבנים קשורים מכתבים, אתם רואים את הניסיון הנואש בתקשורת, אלה שכלואים מאחורי מסך הברזל, ורוצים עם הקרובים שהיגרו לקנדה או לשוודיה או לאמריקה, לתקשר, אבל זה תובע. המתאוששים במעמקי הים, ממהרים להקים בית דואר. זה כמובן אבסורדלי, כי אתה לא יכול, בים אתה טבוע. אבל יש חיים אחרי המוות, או יש חיים אחרי שהצלחת לברוח. אז הם מקימים בתי דואר, ומקבלים מכתבים, כתבי עת, ספרי משוררים שעודם בחיים. מבטלים משרות ומפטרים אנשים. אנשים מפליגים ובוחרים מקומות להקמת מדינות חדשות, שקופות ועמידות בפני מים. כן, זה כמובן מחוייך, כן. איפה מדינה עמידה בפני מים ואפשר להיות עמיד בפני שררה ובפני קומוניזם ובפני, כן, רשויות החוק והמשטרה. מקבלים בלי הרף פני אוניות חדשות וספינות, רבי חובלים, כפתורים, אוויר וילדים, ייאוש ומזלגות, תיבות ועגילים, שפע אנשים משפיעים יתקבל בברכה. ועל החופים מחכים במשך שנים הקרובים. זה את השורה הזאת שאני חוזר וקורא עכשיו, כשאנחנו על החוף שלנו מחכים שיחזירו לנו את החטופים, על החופים מחכים במשך שנים הקרובים. זה הייאוש שנמצא בתיאור שלה, כן, היכולת שלה לדייק את הייאוש, לדייק את הבדידות, לדייק את התקווה, כי יש תקווה, היא, היא באמת פנומנלית. עכשיו, אני התחלתי לתרגם את השירים הללו בשנות התשעים. עבה <אבא> הייתה כאן בפעם הראשונה, נדמה לי, בפסטיבל השירה הבינלאומי ב-1999. הנחיתי ערב איתה ועם אדם זגייבסקי, היינו בתיאטרון החאן, היה אולם מלא. אני שלושה ימים לפני כן לא ישנתי כי הייתי צריך להנחות ערב בפולנית, ואני לא בדיוק מנחה דגול, אבל בוודאי שלא בשפה הפולנית. וגם צריך לענות על שאלות ולשאול שאלות, זאת אומרת, לענות על שאלות שלהם ולשאול אותם שאלות נבונות. קיצור, הכנתי, הכנתי, התכוננתי לכל אפשרות, זה עבר באופן טוב מאוד, אבל שלושה לילות בלי שינה וחרדה. שוב, שני משורים גדולים לצידי, ואני משורר בהתחלת הדרך ויושבים שניים מגדולי השירה האירופאית, אבל הם שני משורים מאוד אהובים והתקבלו כאן יופי. Uh, יש לכם שאלות, אנחנו קרבים לסיום. כן, אני דבר. רציתי, okay. דווקא לגבי השיר הזה, אני okay. ניסיתי לעשות את זה בקריאה, אבל לא הצלחתי, כי אין לי מספיק אורך נשימה. אין פה פסיקים נכון, ברשימת נכון, המקורת הזאת. נכון, היא... אז זה טוב מאוד שאת מעירה את זה, זו סוגיה מאוד מאוד חשובה בשירה האירופית אחרי מלחמת העולם השנייה. בעצם מה שקרה במלחמה, כך טוענים חלק מן המשוררים וכמובן צודקים, האנושות איבדה, איבדה את הלוגיקה של השפה, את הלוגיקה של התחביר, את הלוגיקה של התנהגות. בעצם התפרקנו, החברה האנושית, הציביליזציה, מכל סוג של חוקיות. נעשו דברים שלא עלו על הדעת, בכמויות שלא עלו על הדעת. עכשיו, על השבר הגדול הזה היה צריך להגיב בשירה שבורה. אני חושב שבשירה הפולנית מי שעשה את זה מיד אחרי המלחמה זה תדאו שרוז'ביץ', בספר המפורסם של אוני פוקוי, שזה הספר מ-1947, ממש שנתיים אחרי המלחמה, שירה עירומה. עירומה כמו שאנשים הופשטו עירומים, כמו שאנשים צעדו עירומים אל מותם. עכשיו מה עושה שירה עירומה? היא מקשה כמובן על הקריאה. זאת אומרת... תשימו לב כבר בשורה הראשונה, הים בולע כנורות עננים ואת איי פסיכה מגלן. בעצם מה צריך להיות ואת איי מגלן, איי מגלן זה צירוף שלם. אבל נשברים רכיבי תחביר במקומות שהם לא צפויים, הם לא הרגליים. ואז זה מפתיע אותך. אמרתי גם שזה שומר עליך ערני. האוזן שלך לא מהופנטת על ידי השפה, היא לא מהופנטת על ידי איזה משהו שהוא מאוד מאוד מסודר. ואתה יכול כמעט להירדם, כן? שיש לך את המקצב, והחרוז, והבית, והא' ב', א' ב', ובבית השני והשלישי אתה כבר מנמנם, כן? פה אתה כל הזמן, אני אוהב את המילה האנגלית attentive, אתה קשוב, אתה דרוך, אתה עומד על המשמר, כן? ייאוש ופחדים. אני יכול לעצור כאן, נכון? מזלגות, תצלומים משפחתיים, וזעקות אוויר, ואוויר, אתם אומרים, לא זעקות אוויר, זעקות... כל מילה או שתי מילים מקבלות את הפולס שלהם, את האימפולס שלהם, את ההדגשה שלהם. וזה מוציא, זה נתן זך עשה את זה בשירה שלנו, זה מוציא את המילה מהשטנץ בתוך השורה ונותן לה את הבליטות שלה. כן? אתה שם לב ביתר שאת לכל אחת מן המילים. ויש כמובן הרבה נקודות והתעקעויות, ועל החופים מחכים במשך שנים הקרובים. היא יכלה לכתוב, מחכים בבגדי אבלות הקרובים. לא, מחכים הקרובים, נקודה. בבגדי אבלות, נקודה. עם פרחים, נקודה. זאת אומרת, נכון שאין פסיקים, אבל יש כל מיני אמצעים אחרים, כל מיני חלוקות או הבלטות או שורות ארוכות ושורות קצרות. תשימו לב שבשורה האחרונה, ועל החופים מחכים במשך שנים, פסיכה, אנג'מנט באנגלית, הקרובים. אז מה היא עושה עם זה? היא מרחיקה את הקרובים. היא נותנת משך, אם היא הייתה נותנת את הקרובים אחרי המילה שנים, היא הייתה מקרבת אותה. וככה היא מרחיקה אותה, כן? אגב, אל תאמינו למצגות, כי במצגות לפעמים דברים כן נצמדים וכולי, ניסיתי להקפיד כאן, אבל כן, בואו נראה בפולנית, כן, גם כן, בלישטר, כן, בלישטר. אנבז'גח מילה צאווימי לטמי, מילה לטמי, טועז דוגה ליניה תקה, נכון? נותן אורך? בלישטר. והבליסצה הזה, זה הרי כל העניין שלהם, שהם רוצים להרגיש קרובים, אבל מי שברח הוא התרחק, אז איך אפשר להרגיש קרוב? בדיוק זה מישהו זה פה שאל שאלה בדיוק על, כן. ה... על הצורה של השורות, זאת אומרת, האם תמיד המתרגם הוא זקוק לשמור על אותו ניבה מייק מובי, אוקוואט, אוקוואט נינים. כן, סידור השורות, כן. כן. תראו, בדרך כלל אני כמובן... חלק מהדברים שאני מקשיב למשוררים זה גם איך הם מחלקים את השורות ואת הבתים ואורך השורות והמיקום של המילה. לא תמיד, לא תמיד זה אפשרי. זאת אומרת, זה תלוי, זה גם, תראו, זה תלוי גם בפורמט הספר בינינו. למשל, בשביל לקחת שורה של וולט וויטמן או של וויליאם בלייק, אני צריך פורמט רחב של ספר כי יש שם לפעמים 14 ו-15 מילים בשורה. עכשיו, כשהוצאתי את וולט ויטמן בפורמט קטן יחסית, כזה של ספרון כיס, אז הייתי חייב לשבור את השורות. אפילו אני זוכר שפעם ראיתי שנשברה השורה, נגיד, על צירוף כמו התקפת לב. התקפת בסוף שורה ולב בתחילת שורה, אז הייתי צריך לשבור אחרת, כי התקפת לב זה בכל זאת צירוף, נכון? אז כן, אני מנסה לשמור עד כמה שהשפה נותנת. זה חלק מכלי העבודה של המשורר. החלוקה, למשל, איזו מילה תהיה בסוף שורה? כן? הכל הולך אל המוות. המוות הוא בסוף השורה. יכולתי לכתוב, אל המוות הולך הכל. אבל המוות הוא בסוף החיים, אז הוא יהיה בסוף שורה וכולי וכולי. זה אפקט מאוד מאוד חשוב. גם איזה מילים, אילו מילים חוזרות, כן? מה זה מדגיש. סוף שורה והתחלת שורה זה שני מקומות מאוד בולטים בשיר. השורה הראשונה בשיר והשורה המסיימת בשיר זה מקומות מאוד ויזיביליים, רואים אותם. והם זוכים להקשבה יתרה, נכון? כמו התחלה של שיעור, מקשיבים, אחר כך קצת מתעייפים, ובסוף השיעור נורא שמחים שהוא נגמר. אני כבר חותר לסוף, אני מחייך, כן. יש לכם עוד שאלות? אני מאוד אשמח, באמת. כן, הייתה פה עוד שאלה לגבי הבחירה למה לוקיוס ולא לוציוס. אה, זו שאלה, תראו, בתעתיק עברי זה כמו קיקרו וציצרו, זה כמו הורציוס שהוא הורטיוס. ויש שני סוגים של תעתיקים, זה תלוי באיזו הוצאה זה יוצא, ותלוי באיזו תקופה זה יוצא, ותלוי מי המתרגם. אז מהבחינה הזאת הם שניהם לגיטימיים, ואם תסתכלו בספרי היסטוריה, או אפילו בכל מיני אתרים, לא מומלץ בוויקיפדיה, אז תגלו שיש כך ויש כך, וקיקרו וציצרו זה אותו אחד, אתם קונים ספר של אותו אחד. יכול להיות שבמוסד ביאליק יקראו לזה כך, ובמאגנס יקראו לזה כך, וברסלינג או בנהר יקראו לזה כך, אבל זה בסדר. אני בודק את הדברים, ולפעמים יש לי כמעט מריבות של חוסר שלום בית עם זוגתי. לאחרונה זה היה על הורציוס, כי אני כתבתי שיר, ואני אוהב את התעתיק הורטיוס, כי יותר משתמשים בו, וגם אנשים רשמיים וזה, והיא אומרת, אבל זה הורציוס. אני אומר, כן, אבל... החבר המנוח שלי שהקדשתי את זה לזכרו, הוא גם תרגם מיוונית ומרומית, זה היה מנדליקמן, הוא אולי היה מעדיף את הורטיוס, אז ככה. כן. ואגב, לפעמים יש גם שגיאות של מתרגם, ויש גם שגיאות של מתעתק, ויש גם שגיאות של מגיה, זאת אומרת, זה כמיים לים מכסים, לכן אל תסמכו על שום דבר. עדיף שתלמדו פולנית ותקראו את ליפסקה בפולנית. אני משתדל להיות בסדר, אבל... תראו, היו לי כמה פשלות בחיי, וגם יש שירים שאני שולח לעיתון, והפשלה היא שם, היא לא אצלי. לא קיבלתי הגהה. יש לי סיפורים על זה, באמת, על דברים שכמעט גרמו לי התקף לב. כשראיתי בעיתון ביום שישי, מה עשו לי שם, מה עוללו לי שם, אבל זה... ככה זה. כן, עוד שאלות? אז אולי נסיים בעוד שיר חביב... כן, לא, לא, רואים, יש מלא מחמאות. שאתה גוגל אותנו מהמציאות סביב, ותודות. כן, כן. איזו שאלה, כן, אני מקשיב. כן, באחד השירים, האם למר שמטרלינק יש משמעות, כי זה פרפר בגרמנית? נכון, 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 זה השם שלו. תראה, אני מניח שהשאלה מצוינת. אני כתבתי את זה בפתח הדבר. אני מניח שהוא ככה קצת התפרפר. התפרפר עם נשים גם שונות מגברת שוברט, אבל גברת שוברט היא ידידת נפש, והיא אהובה עליו במיוחד, ועובדה שבמשך המון שנים הוא מתכתב איתה. זאת אומרת, אני לא יודע אם הוא רצה להתכתב איתה, אבל אבל ליפסקה רצתה שהוא יכתוב לה מכתבים, וקצת אילצה אותו לכתוב לה מכתבים שיריים יפים. אבל כן, אני חושב שזה בחיוך, כן, בחיוך הפרפר הזה, אבל זה כמו שאצלנו אומרים פרפר, אני לא יודע אם בגרמנית, כן, הפרפר... המשמעות של השם שמטרלינג היא מעבר לפרפר בטבע הוא גם גבר שמתפרפר אבל בעברית מאוד אהבתי את הפרפריות הזאת. בפולנית זה בשסקקויה כמו למוטילקס קפיית קנה קפיית קטן. כן בדיוק אז אני חושב שאון בשלטינו אנטרוח יש איזה סטאז'ה הוא יותר אפישליסטי. ברד זו אדמנטיסטי. כמו כן וכודו כמו שאומרים כן. מתי שדיברת על תרגום תיבה ולא מזוודה חשבתי גם על אפשרות של ארון, כי בעצם הם מתים וכל המשפחה שנספה זה גם אחת האפשרויות. ודבר אחרון, מה רציתי להגיד? אוי, שכחתי. טוב, אולי אני אסקורט. אני אומר רק שלגבי הלבטים הללו, תראו, יש שוב שני סוגים של מתרגמים. מתרגם אחד יחליט על מילה, יתייעץ עם מי שיתייעץ, ובסוף זה יוצא. יש מתרגם שאומר, במקור זה כך, אפשר גם כך, כן? יש כאלה הערות. את המילה הזאת אפשר גם לתרגם בשני אופנים שונים. אני אוהב את זה לפעמים כשתלוי מי הקורא שלי. אני רוצה שהקוראים שקוראים את השירים יאהבו את זה בעברית. ויקבלו את זה כשיר עברי, ואני לא רוצה לעכב אותם, ואני גם לא תמיד רוצה להכניס אותם לחדר העבודה, <laughs> לארון של ה... כן, הוצאתי את התרגומים מהארון לארון של המשורר, או מאחורי הקלעים של המתרגם וכולי. אם אתם סומכים על המתרגם, כן, כי יש כאן איזה חוזה, לא כתוב, אתם כבר הגעתם למסקנה שבואו נאמר, רפי וייכט מתרגם שירה באופן סביר. אז אם אתם סומכים על רפי וייכט, אז תסמכו עליו שבתהליך הוא שאל והוא התייעץ והוא בדק מילונים והוא ניסה את זה על אנשים, ואם הוא בקשר עם משוררים אז הוא שאל משוררים וחברים מתרגמים, וכשהוא החליט על משהו, הוא החליט מתוך זה שיש לזה איזה תוקף. זה לא אומר שאין טעויות. אבל אני לא רוצה את הלבטים עכשיו, כן, האם זה חוף או זה גדה, וחוף זה של ים, וגדה זה של נחל. אני חושב, אגב, שגדה זה היה טוב גם כן. כן, משום שגדה מדובר כאן כמו הגדות של הסטיק, של ה, כן, ההפלגה להדס, שיש כאן שתי גדות, החיים והמתים, מפליגים לארץ המתים, שהיא בעצם ארץ החיים. אני אתן לכם דוגמה אולי לסיום, משיר כזה קצרצר, תכף איפה הוא, אני רוצה לקרוא אותו פה, זה נקרא מומנט יאובגי, אני אקרא אותו ברשותך מרים, ממש קצרצר, ואיתו אני אסיים. פואטוף נימה. אגב, תשימו לב לשפה. אין בה שום דבר מגונדר, שום דבר מהודר, שום דבר שירי. זה כאילו שאנשים מדברים, ולא פעם זה הרבה יותר נמוך משפה, כן? מדוברת, זה לפעמים סלנגי, מאוד פשוט. זה קשה לתרגם שורות פשוטות. כי מישהו יגיד, נו, המשורר הוריד אותה פה ברגיסטר הלשוני. לא. פואט ופינימה. יש טילקום מומנט נאווגי. גרס ווף נרוכלי ויזני. נא ופדק וירשה. אתם רואים איך בא נא ופדק וירשה? בום, כמו תאונה. ופדק, שורות קצרות וזה מצטמצם. עד ה... למה אני סוגר בזה? אני מזכיר לכם, זבביאנה פורנץ'. שם המשטגו יק זבביאנה פורנץ' אצל שם בורסקה. לא, זה הפוך. זה לא גאולה, זה תאונה. עכשיו תראו מה עשיתי כאן, עשיתי איזו תחבולה בעברית כדי לתת את ה... רגע, איפה זה נעלם לי? הופ, אחד. חוסר תשומת לב רגעי. אפשר גם לתרגם רגע של חוסר תשומת לב, כן? אין משוררים. אין משוררים. יש רק חוסר תשומת לב רגעי. לשון נופל על לשון בכביש סואן. טוענה לטעונת השיר. אתם רואים מה עשיתי? נפלא הבאתי, עשית. הבאתי נמד. את הטוענה שזה אמת כן? כי הייתי צריך את המשחק שלה, אם יש משחק מילים, נותן לה משחק מילים. אז עכשיו, תראו, שירים כאלה, עד כשאתה מוצא את הדבר הזה, אז נכון שהעברית נתנה לי את התואנה ואת התאונה, אבל בכל זאת צריך למצוא את זה, כן? זאת אומרת, צריך לחשוב על זה. לפעמים חלק מהשירים הללו מתורגמים בשעה 2-3-4 לפנות בוקר, לפעמים זה יוצא מהתת-מודע בכלל. אחר כך אני יושב על זה, ואני עורך את זה, והנה התייעצתי עם מרים לגבי שיר מסוים פרובה, והיא ראתה איזה מקום שהוא הוא לא נכון בתרגום, ואני חוזר למצוא בדיוק את הצירוף. זה עבודה. לפעמים היא נמשכת שעות ולפעמים היא נמשכת שנים, אבל היא מענגת. היא מענגת כשזה יוצא החוצה, היא מענגת כשזה פוגש את הקהל, היא מענגת כשאתה מרגיש שהצלחת ואתה יכול... לקרוא אורקה ולקרוא את זה באוזני כמה אנשים שלא קוראים פולנית זה אושר גדול. עד כאן, תודה לכם על ההקשבה ושמחתי להשתתף. מרים, הבמה אליי. תודה רבה. תודה רבה לרפי על ההמצאה המרתקת.